סבתא אליי. אליי. טוב? 3, 2, 1, אקשן. גיטה גיסתי, איחולים לבביים בהגיח לגיל 60. אמנם... אי אפשר עם היוי. סבתא, אי אפשר עם היוי. אמא, לא הולך לי, לא מתאים לי לשאול את זה. בהזדמנות זו אני רוצה להודות על החברות שבינינו. אקשן. אמנם הקידומת כעת השתנתה, אך זהו הגיל ואין זוהה. כי כבר אמרו חכמים שלא קובעות השנים, אלא הנפש החותרת. סבתא! מזל טוב ליום הנישואים, שבמקרה אותו יום, באהבה, ממני בעלך, עוד פעם. ממני בעלך. לא טוב. כולי לבן עוד פעם. שיהיה לך הרבה בריאות, שתמשיכי לבשל את המטעמים המקסימים שאת מכינה, אנחנו מאוד נהנים מהם, שיהיה לך זוגיות טובה עם ארווי, ושיהיה לך הרבה... לחיים. איחולים לבביים בהגיח לגיל 60. גיטו בשבילי זיכרונות של ילדות מאושרת ברומניה הרחוקה. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer תמשיכי בעשייה המבורכת ובטיפול המסור שאת נותנת לכל אחד מאיתנו. אני מאחל לך הרבה בריאות ושנים משותפות. au ciel d'été confond ces blancs moutons avec les anges si purs. La mer bergère d'azur infinie. הרבה בריאות ונחת מהנכדים ומהילדים, מקווים שאנחנו עומדים בציפיות ואנחנו מאוד אוהבים אותך. תמשיכי להיות כמו שאת. אנחנו נורא אוהבים אותך, ושיהיה לך שנה מדהימה. תודה. תודה על זה שאת תומכת, תודה על זה שאת נלחמת, תודה על זה שאת תמיד העמוד השדרה שלנו. אמא שרק אחת. אני בטוח שעם הרצון שלך ועם הכישרון שלך תצליחי להגיע לכל המשימות שהצבת לעצמך בחיים, כולל המשימה האישית שלנו שאנחנו כבר מתכננים מזמן. Kívánok nagyon boldog születésnapot, jó egészséget, örülök, hogy ismerem a családjával együtt, és legyen minden jó. ואני מצטערת שאנחנו לא שם, אבל אנחנו שם במחשבה. ואני מקווה שבהזדמנות הראשונה שניפגש נחגוג את היום הולדת שוב ביחד. ושיהיה לך כל טוב, תהנו כולכם, ועד 120 בהרבה בריאות ונחת. הלוואי ויכולתי להיות איתה ברגע המיוחד הזה. אני מקווה שאת לובשת שמלה אדומה, ואני מאוד מאושרת שאנחנו עדיין חברות אחרי כל השנים האלה. אני תמיד פה בשביל כולם, כדי לעודד, לעזור, ובמיוחד לתת עצה טובה. אני אוהבת אותך, גיטה, עד 120. גיטו בשבילי היא גם האדם הנכון, במקום הנכון, בזמן. הרבה הצלחה, הרבה בריאות, ואני מקווה שהצלחנו לעשות לך הפתעה מושלמת. ביי. יום הולדת שמח. אוהבים אותך מאוד, אמא. יום הולדת שמח, הגענו גם לזה. Very happy birthday.
מזל טוב ליום הולדתך, הרבה אושר. עד 120, המון אהבה. מזל טוב. מזל טוב. הרבה בריאות, אנרגיות. הרבה מזל טוב, הרבה אושר, הרבה נחת. יהיה לך המון אושר והמון שמחה. מאוד אוהבת אותך. רוצה לאחל לך הרבה בריאות. המון אושר, שמחה, אהבה, הכל מהכל וכמה שיותר. אני אוהבת אותך המון, המון המון המון. ושתישארי צעירה בלב ובנפש, ושכל משאלותייך יתגשמו. אני מאחל לך הרבה בריאות ושנים משותפות. מזל טוב ליום הנישואים שבמקרה באותו יום. באהבה ובערך ממני. מזל! Près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer, elle les a bercées le long des golfes clairs et d'une chanson d'amour là-bas a bercé mon cœur pour la vie.